עבודת האדם זה לשם שמיים. פה אנחנו יודעים, לך לך מארצך מולדתך ותביך אל הארץ אשר אראך, זה אחד מהניסיונות של אברהם אבינו. אבותינו אומרים שעשרה ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ונמצא שלם בכולם. הקדוש ברוך הוא רצה להראות לעולם, הקדוש ברוך הוא הרי יודע מה שכל אחד, אבל אף על פי כן, הקדוש ברוך הוא עושה ניסיון. מה זה ניסיון, אומר רש"י? מלשון להרים נס, לרומם את האדם. הקדוש ברוך הוא הרי יודע, אז או בגלל שהוא רוצה להראות לעולם, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה את ניסיון לעקידה, להראות לעולם למה הקדוש ברוך הוא אוהב את אברהם אבינו, שאברהם אבינו מוסר את כל כולו לקדוש ברוך הוא, את עצמו, אפילו את בנו, את הכל, מוסר לקדוש ברוך הוא. אם עשרה ניסיונות זה תמיד המספר עשר, המספר השלם. יש את המספר 12 שזה יותר משלם, זה דוץ, טוץ. יש מספר 12, דוץ. מה זה דוץ? דוץ, 12. כן, אבל מה המובן? זה שם של מספר 12, אתה תריסר, בעברית תריסר, קוראים לזה, פעם היו מוכרים גרביים דוץ. דבר שהיו מוכרים הרבה, לא לפי עשר, היו מוכרים היום באנגליה, אני זוכר את התקופות המנדט, כל הדברים הלך לפי דוץ, לפי 12. כי זה מספר יותר שלם, לכן השבטים זה 12, השנה זה 12 חודשים. 10 זה מספר שאנחנו רגילים בתור מספר שלם, אנחנו מכירים את המספר 10, לכן 10 ספירות, 10 ניסיונות של אברהם אבינו. זה היה מהפרקבות של שבת זו, שקראנו. למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות, הוא יכול היה לראות את זה במאמר אחד. כי עשרה מאמרות זה תמיד עשרה בחינות, שזה השלמות. על כל פנים, אשר פה אחד מהניסיונות עולה השני, הראשון היה רוכז דין, השני זה הליכה לארץ ישראל. אז פה השאלה הגדולה, מה הניסיון? ואפשר להגיד, אם לא, אלמלא רש"י, אפשר היה להגיד, הוא לא ידע איפה ללכת, וזה קשה. כשאומרים לאדם, תעקר את עצמך מהמקום שלך, לך, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, לאן? אל הארץ אשר אראך. אבל זה קצת סותר את הברייתא של סדר עולם, שסדר עולם אומר שאברהם אבינו כבר היה בארץ ישראל חמש שנים קודם. אז כשהארץ אראך, אולי היה טוב, אז זה הניסיון שהוא רצה כל כך אהב את ארץ ישראל, ואולי הוא צריך להפסיד את זה. אולי זה הניסיון, הוא לא יודע אם יגיע לארץ ישראל או לא, כי אומר לו הקדוש ברוך הוא לארץ אשר אראך. אבל רש"י כאן אומר מילה אחת שצריכה להסביר לנו את העניין. לך לך, מה זה לך לך? אומר רש"י, להנאתך ולטובתך. תלך, זה כדאי לך. למה? שם אעשך לגוי גדול. כאן יהיה אתה זוכה לבנים. ועוד, שהודיעתי לך בעולם. פה קשה להבין איזה ניסיון זה. אדם שאין לו ילדים, אתם יודעים מה שהוא מוכן לעשות בשביל ילדים? לסבול, להקריב, לשלם המון. אומרים לאברהם אבינו, תדע לך, פה לא יהיה לך ילדים. לך לארץ ישראל, לארץ אשר אראך, יהיה לך ילדים. איזה ניסיון זה? מה הניסיון כאן? איזה מין ניסיון זה? מי לא יעשה דבר כזה? ועוד מפורר, גם הקדוש ברוך הוא גם מסביר לו שהודיעתי לך בעולם. זה נושא בפני עצמו שאנחנו צריכים להסביר מה זה טיבך בעולם, מה זה חשוב לאברהם אבינו טיבך בעולם. העניין של כבוד, אנחנו נצטרך עוד להסביר גם את העניין הזה. אבל קודם כל אני רוצה להסביר מה הניסיון כאן. לך לך, בשדותך, בשדותך, למה שלא ילך? הקדוש ברוך הוא מבטיח טובה, איפה הניסיון? לדעתי הניסיון הוא כאן, תסתכלו בפסוק. כתוב אצלך לבגדול, ואחר המגדלה, ונשמך ויברכה, ואחר המגדלה, ונרור, ונלכו בכל משפט אדמה. פסוק ד', זה מה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו. תסתכלו פסוק ד'. ויהי לך אברהם, כאשר דיבר אליו השם. שני דברים כתוב פה. מיד. אדם באופן טבעי משתהה. אדם צריך לגמור את העסקים, לסדר את הדברים. פתאום, מיד. הקדוש ברוך הוא אומר מיד עולה, זה דבר ראשון. דבר שני, וילך כי דיבר, כי אשר דיבר עליו השם, לא בגלל המחשבה של הילדים, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא מבטיח ויגדלה שמך. זה הניסיון היה, אם זה יהיה לשם שמיים או שייכנס האינטרס אישי גם כן. אברהם אבינו בלי שום אינטרס אישי. זה הניסיון, ככה אני לומד. שהניסיון היה, אם אברהם אבינו ייקח בחשבון, כדאי לי, או לא מעניין אותי שום דבר, הקדוש ברוך הוא אמר, אני הולך. אין כדאי לי, לא מסתכל על הכדאי לי, אולי זה הניסיון.
לא הניסיון הקושי שבדבר, כי זה לא קשה. אם אומרים לבן אדם, אני אתן לך ילדים אם תבוא, עושים את זה בלי סוף אנשים. היום אני יכול להבטיח לכם, אלה כל המורים שנוסעים לאמריקה בשביל לחפש איפה על ההכרות שלהם, וסובלים כל מיני טיפולים קשים, ובוודאי שהם מוכנים להחליף מקום כדי לקבל ילדים. אלא הניסיון היה, אם הוא ילך בשביל השם, או ילך בשביל עצמו. כאשר הילך יש לדבר לו ש... אבל לפי הפשט, זה בשום שכר עשה את זה, לפי הפשט. מה? לא. הוא עשה לא כתוב בכלל. תזכה בכל דברים... לא, לכן הפסוק מדגיש, למה הפסוק כאלה הילך הילך אמרה. זה לך גוי גדול... יפה, אז למה צריך כאשר דיבר אליו השם? מה הדגשה כאשר דיבר אליו השם? הרי אנחנו יודעים שהשם דיבר אליו. השם דיבר אליו, אז מה צריך להדגיש שהשם דיבר אליו כאשר דיבר אליו השם? אני אומר, זה מה שהוא צריך להגיד. הוא הלך ישר, דיבר אליו השם ובלי החשבונות המעשי, בואו ירוויח. הכוונה שלו לשמה, הכוונה. כן, אברהם אבינו הולך לשם שמיים בגלל שהשם אמר. לא בגלל החשבון שהוא ירוויח. אבל במציאות, הכוח שלו, מהמוטיבציה שהוא מקבל שכר. לא, זה מה שאני רוצה להגיד, זה היה הניסיון. הניסיון היה, האם הוא יחשוב על הרווח הפרטי שלו, או שהוא יחשוב על העניין הרוחני שבדבר. אני כך לומד שזהו, הילך אליו, אבל כשדיבר אליו השם, הוא עוזר בגלל שהשם הלך, לא יותר. וזה היה הניסיון, וזה היה הצד המעמד בניסיון. את המושג הזה של לא לשמע כדי לשמע, רב חיים אומר חצי דבר שאמרתי קודם, נראה, אני מסתכל שם רב חיים ואני רואה שכן. כוונת הכתוב להודיע חיבתו של אברהם, שלא נתעכב אפילו שעה אחת, זה דבר אחד, מה שזכיתי לקבל את דבריו. אלא בגמר דברי השם, לך לך תקף הילך אברהם, ולא נתעכב לשום סיפה, בזר תביא מולדתו. או, עוד ירצה להיות שאמר לה שם הבטחות העליות הרבה. או, אורחיים, אני זכיתי לקבל אורחיים. אורחיים אומר את הדברים האלה מפורש. אומר ככה, קו שבקלים כשירה את כל התועלת הזה ודאי יפר לנסוע. הודיע כתוב צדקתו של אברהם, כי מה שהלך לא לצד הבטחות האמורות אלא לעשות דבר השם. טוב, חבל שלא ידעתי את אורח חיים הקדוש קודם. אני חשבתי שזה הרעיון שלי, אבל זה כתוב באורח חיים הקדוש. שני הדברים כתובים באורח חיים הקדוש. א', כשדיבר על השם המיידיות, הדבר השני, המטרה הייתה רק לעשות לקיים בצד השם, לא בלי אינטרסים. ואכן אומר, ודקדק לומר כאשר דיבר ולא כאשר אמר. דיבר ולא אמר, כי אמר זה רך, זה לטובה, שהתחיל בהתחלת הפרשה, הוא אומר השם, לאמת כדברינו. כי דיבור זה דבר קשה, אמירה היא רכה. כאן הזכיר תחילת הפרשה, והיא אומר לצד הטובה של אברהם. ומה אברהם אומר? לא כאשר אמר להשם, אלא כאשר דיבר השם. הדיבור, ולא אמירה של לטובתו. להתעלם מזה, זה יפה. זו תוספת של אורח חיים הקדוש, לא ידעתי אותה. כיוונתי לדבריו בשני הפירושים הקודמים. כי יש חילוק בין אופי ובין שכל. אז בשכל כוונתו נשמע, אבל באופי זה היה לו קשה. לא. הוא היה צריך מוטיבציה כדי... לא. זה הפסוק מדגיש בדיוק הפוך ממה שאתה אומר. פסוק מדגיש שאברהם אבינו היה מספיק רק ציווי השם ולא מעניין אותו יותר. הוא מתעלם, זה הגדות שלו, וזה הניסיון פה. אני לא זוכר איך זה למדתי את זה, אבל לך לך ראשון, הניסיון לנתק את עצמו מן העבר. לך לך האחרון, השני, הניסיון זה לנתק את עצמו מן העתיד, מן השכר. עד שם, השני, זה כבר הוא מגיע לנשמה אמיתית של אופן. זה בדיוק מה שאנחנו אומרים פה. קודם דיברנו על ההתנתקות מהעבר, זה היה... עצם הדבר של מארצך מולדתך ואת אביך, שהסדר הוא הפוך, היה צריך להגיד קודם. זה מסוים, כי זה קשה מאוד. לא רק זה, אנחנו הולכים גם הראינו את זה בפסוק, כי הסדר הוא הפוך. היה צריך להגיד קודם יוצאים מהבית. ללמד אותנו ש... למד שזו התנתקות נפשית ולא גיאוגרפית. לא גיאוגרפית, התנתקות נפשית. אחר כך ראינו שמה הניסיון היה, אם הוא עושה את זה לשם שמיים, או שאם ייכנס בראש שלו גם, או זה כדאי. אבל הוא אומר, לא זה חשבון שהוא כדאי. החשבון היה, השם דיבר, צריך לעשות. וזה ניסיון גדול לבן אדם שלא יחשוב על האינטרס האישי שלו. כי תמיד אנחנו אומרים,
לעולם יעסוק אדם בתורה מצוות שלא נשמע, שמתוך שלא נשמע יבוא נשמע. נשמע. צריך להשתמש בשלא נשמע, אבל פה, בגלל לנו הפסוק שאמרו אמינו, לא היה צריך להשתמש בשלא נשמע. הוא הלך ישר בגלל הנשמע. ולומדים שם ולא נשמע כזה נשמע, שלמרות שבהתחלה זה לא נשמע, אבל צריך להיות בכוונה של נשמע. כי האופי... צריך להיות השאיפה להגיע לנשמע. השאיפה, כשאדם עושה שלא נשמע, במטרה, הוא אומר, עכשיו קשה לי להגיע לנשמע. אני יודע שעכשיו... כמו שהיו מחלקים בפונוביץ' בליל שישי, ב-12 בלילה עוגות. בליל שישי, כן, לא. היו כאלה שנשארו בשביל העוגות, אבל זאת אומרת... אבל המטרה היה... הלכו למוטיבציה של העוגות. לא, העוגות לא היה בשביל... העוגות היה רק כדי לעזור לבחור. נשאר ללמוד עד מאוחר בלילה, כי בכל זאת העוגה הצטרפה לזה. אבל זה, פה הפסוק מדגיש שלא היה צורך באינטרסים האישיים של אברהם להתחבר לעניין הזה. פה היה נשמת האור, זה היה גדול של אברהם אבינו, נשמת האור, וזה היה גם כן הניסיון האחרון בעקידה, שהתעלם מכל הדברים לעשות את רצון השם.